רק לדעת אם שומעים אותי. שומעים אותי? בואו נראה שנייה אחת ששומעים אותי. חברים, אתם לא עונים לי אם אתם שומעים אותי כדי שאנחנו נתחיל? יופי, מצוין. טוב, אז בואו נתחיל. אחר הצהריים טובים לכולם, אנחנו במפגש החמישי שלנו, מתוך 9 מפגשים, ואנחנו רצים לשאלה הראשונה. השאלה הראשונה שלנו להיום, תש"פ שאלה 8, לשחזר תרגיל כפל, שבעצם בכל אחת מהקוביות יש לנו מספר מסוים שחסר לנו. אם אני מסתכל כאן, יש לי בעצם דו ספרתי כפול דו ספרתי, שצריך לתת לי את ה-200 ומשהו שכאן. רק אני משתף איך אנחנו פותרים תרגיל כזה. אני מעריך שכולכם זוכרים איך לומדים את זה גם בגילאי היסודי. בעצם ספרת אחדות כפול ספרת האחדות, איתה אנחנו מתחילים, לאחר מכן ספרת העשרות כפול ספרת האחדות, זה נותן לנו את השורה הראשונה. אותו דבר אנחנו עושים עם השורה, עושים עם ספרת העשרות, אחדות מול עשרות, ועשרות מול עשרות זה נותן לנו את השורה השנייה, מחברים ביניהם ויוצאת לנו התשובה בסוף. אז יאללה, בואו ניתן לכם 5 דקות, אתם מוזמנים לכתוב בצ'אט, בהצלחה. כן דריה, איך אנחנו פותרים את התרגיל הזה? אמ, חשבתי על, כאילו בהתחלה ידעתי שספרת היחידות בלמטה זה מהמם. 7, כי יפה. 7 ועוד כי 0 זה 7, 7 ועוד 0 זה 7, אז בוודאות כאן 7, מצוין. ואז חשבתי על מספרים שאם מכפילים אותם יוצא משהו שספרת היחידות שלו זה 7. מהמם. אז יש אופציות של 7 ו-27, כי זה המספרים היחידים שהם לא ראשוניים, כאילו שאפשר שהם יתחלקו כאילו שהספרת יחידות שלהם יהיה 7. אז או שזה יהיה 3 ו-9, או שזה 1 ו-7 כלומר, 3 כפול ביחידות. 9 נותן לנו 27, זה נותן 7, או 1 ו-7 נותן גם כן 7. מצוין. אבל לא יודעת, תסביר אתה. אוקיי, אז בואו נראה רגע אחד איך אנחנו מפרקים שאלה כזאת לאט לאט בצורה מסודרת. שימו לב שבצד שמאל השארתי כאן את התרגיל, וכאן בצד ימין אנחנו נתחיל לענות על השאלה. אז כמו שאמר דריה, בקובייה הימנית למטה, זאת, חייב להציב את הספרה 7, כי אם זה 7, 7 ועוד כלום, ועוד 0, אז זה נותן 7. אז הנה כתבנו פה 7. הדבר הנוסף שאפשר להבין פה, אם יש פה 2, וזה מספר ועוד מספר, וזה לא יכול להיות 0, כי הקובייה מתארת פה ספרה. זה יכול להיות נגיד 107, זה כן יכול להיות, אבל לא יכול להיות כאן 0 ו-0, לכן האופציות היחידות זה 1 ו-1, כדי שיצא פה 2. כאן 1 ופה 1. אז בשתי הקוביות שבאמצע מצד שמאל, כאן, יש לנו פה 1 ו-1, כדי שיצא 2 בסכום. הלאה. מה עכשיו אני יכול לדעת? אם יש לי פה 1 ופה 1, אז מה המשמעות שלי? כאן חייב להיות גם כן 1 ו-1. למה? כי 1 כפול משהו ייתן 1, 1 כפול משהו ייתן 1. כדי לקבל פה 1'ים, אני חייב פה את ה-1 הזה. ולכן גם פה ופה יהיה לנו 1. השלב הבא זה, יש לנו פה את ה-7. איך אני מקבל 7? אם אני רוצה לקבל 7, אז יש לי, כמו שאמרת, 3 ו-9, או 7 ו-1. אז בעצם 11 כפול 11 כפול 17, או 13 כפול 19. אלה שתי האפשרויות שיש לי. אם זה 11 כפול 17 זה נותן לי 187. 187 לא יכול להיות פה כי זה צריך להיות 200 ומשהו. והאופציה הנוספת שלי פה זה כמובן 13 כפול 19 זה 247, וזה 4.
וזאת התשובה הנכונה, ולפי זה אני ממלא 13 כפול 19. 3 כפול 9 זה 7, נשאר לי 2, 1 כפול 9 זה 9 ועוד 2 זה 11. הלאה, 3 כפול 1 זה 3, 1 כפול 1 נותן 1, ולמעשה יש לנו פה 7 עובר לפה, 1 ועוד 3 זה 4, 1 ועוד 1 שווה 2, 247. אז אני חוזר עוד הפעם. 7 מאפשר, מחייב שכאן למטה מימין יהיה לי 7, השתיים שיש לי פה למטה משמאל מחייב ששתי הספרות שלי כאן יהיו 1 ו-1, כאן 1 ו-1 מחייב אותי כאן 1 ו-1 כדי שיהיה לי 1 כפול 1 שווה 1, פה, אוקיי? אין לנו אופציה אחרת שזה יכול להיות. ולאחר מכן אני בודק כמה אפשרויות יכולות לתת עם ספרת אחדות 7, זה רק שתי אפשרויות, 1 כפול 7 או 9 כפול 3, ואז אני בודק את שתי האפשרויות האלה. אפשרות אחת לא מאפשרת לי 200 ומשהו, אלא רק 100 ומשהו, 11 כפול 17, 187, והאופציה השנייה היא באמת האופציה הנכונה, 13 כפול 19 שווה 247. יפה מאוד. אנחנו עוברים לשאלה הבאה. שאלה גם כן מאותו מבחן, שאלה מספר 9. למרובע כלשהו יש צלע באורך 1 סנטימטר וצלע באורך 4 סנטימטרים. מרובע. הביאו לי שתי צלעות. אחת שווה 1 והשנייה שווה 4. בנוסף, ציירו את אחד מאלכסוני המרובע וגילו שהוא מחלק את המרובע לשני משולשים שווי שוקיים, ושאורך האלכסון הזה הוא 2 סנטימטרים. מה היקפו של המרובע? יאללה, בואו ניתן לכם 5 דקות ואנחנו ממשיכים. השאלה הזאת היא בעצם מסמלת לנו נושא, או יותר נכון מושג בגיאומטריה שכולנו צריכים להכיר אותו, ושם הטריק לשאלה. אז מה נתון? נתון שתי צלעות במרובע. צלע אחת שהיא שווה ל-1, וצלע שנייה שהיא שווה ל-4, זה מה שיש לנו כאן, אוקיי? 1 ו-4, ונתון גם שיש אלכסון אחד במרובע ששווה ל-2. עכשיו, האלכסון יכול להיות פה, מ-1 ל-4, הוא יכול לצאת מפה, הוא יכול לצאת גם או מפה או מפה. כלומר, זה 2 או זה 2. כלומר, בואו נעשה את זה. אפשרות ראשונה, האלכסון מייצר משולש עם 1, 4. הוא אלכסון פה. בצורה שכזאת, יש 1, 4 ו-2. כלומר, האלכסון הוא פה, כאן, ויש לי פה את ההמשך של המרובע. איפה הבעיה פה? ופה העיקרון המנחה של השאלה. האם יכול להיות משולש שצלע אחת שלו 1, צלע שנייה שלו היא 2, וצלע שלישית שלו היא 4? התשובה, לא יכול להיות משולש כזה. למה לא? כי יש לנו עיקרון מנחה במשולש, שסכום שתי צלעות בהכרח חייב להיות גדול מהצלע השלישית. אז זה נקרא גם אי שוויון המשולש. למה זה ככה? בואו ניתן לכם דוגמה. אם אני הולך מהנקודה הזאת, אני הולך לכאן. זו הדרך הקצרה ביותר, זו הדרך הישרה. אבל אם אני הולך לכאן ואחר כך לכאן, בהכרח זו דרך ארוכה יותר. ולכן, אי שוויון המשולש אומר, שתי צלעות של משולש, סכומם הוא תמיד גדול יותר מהצלע השלישית. 2 ועוד 1 זה 3. לא יכול להיות משולש שסכום שתי צלעות, 3, יהיה קטן מהצלע השלישית שהיא כאן 4. ולכן האופציה הזאת שהאלכסון מייצר כאן משולש עם 1, 4, היא אופציה שהיא לא יכולה להיות. בואו נעבור לאפשרות השנייה. אז מה האפשרות השנייה שלנו? האלכסון נמצא בין שתי הצלעות, כאן, בצורה הזאת. בואו נצייר את זה עכשיו. כך, יש לנו כאן את 1 ואת 4, יש לנו כאן את האלכסון 2, ויש לנו פה את המרובע. סגרתי כאן את המרובע. A, B, C, D זה המרובע. אני יודע שכאן זה 1, אני יודע כאן זה 4, ואני יודע שיש לי אלכסון שהוא 2. מה אני עוד יודע? אני יודע עוד לפי הנתונים ששני המשולשים שנוצרו כאן, שניהם משולשים שווה שוקיים. מה המשמעות ששניהם משולשים שני שווה שוקיים? זה אומר שבמשולש הזה יש לי פה שתי צלעות שוות, כלומר AD היא שווה ל-1 או שהיא שווה ל-2, ו-CD שווה ל-4 או שהיא שווה ל-2.
בואו נראה איך אני עושה את זה. נזכור, אי שוויון המשולש, זה חשוב גם לכאן. למה? הדבר הראשון CD. CD לא יכול להיות 2, כי אם זה 2, 2 ועוד 2 שווה 4. האם יכול להיות שסכום שתי צלעות במשולש יהיה שווה 4 כמו הצלע השלישית? לא. ולכן בהכרח CD צריך להיות גם כן 4. למה? הסברנו. CD לא יכול להיות 2 מהנימוק הקודם, שסכום האורכים של שתי צלעות במשולש גדול מהצלע השלישית. לאור העיקרון המנחה הזה, AD, האם AD יכול להיות 1? התשובה היא לא. אם הוא שווה 1, 1 ועוד 1 זה 2, ו-BD בעצמו הוא 2. AD לא יכול להיות שווה 1. ולכן, גם כאן אותו עיקרון, אם AD שווה 1 זה לא יכול להיות מהנימוק הקודם, לכן AD שווה 2 וזאת התשובה הנכונה. מה קיבלנו? 4 ועוד 4 זה 8, 8 ועוד 2 זה 10, 10 ועוד 1 זה 11, וזאת התשובה הנכונה. היקף המרובע שלנו כאן הוא 11. שאלה מעניינת, אבל בסוף כל כולה, גם בחלק הזה וגם בחלק הקודם, קשור לעיקרון אחד, לאי שוויון המשולש, ואי שוויון המשולש מבטא, אי שוויון המשולש מבטא שסכום שתי צלעות גדול מהצלע השלישית. ליאם, כתבת שאמרת 11, אבל לפי מה שאני רואה פה בצ'אט, כתבת פעם אחת 10 ופעם 14. לא נורא. בפעם הבאה. אנחנו עוברים עכשיו לשאלה הבאה. ושימו לב, זאת שאלה ארוכה, וחלק מהאתגר בשאלה הזאת הוא חד משמעית ההבנת הנקרא שלה. ומכיוון שזה חלק מהאתגר, אני לא אקרא את השאלה, אני נותן לכם לקרוא את השאלה, מכיוון שלוקח זמן לקרוא את השאלה ולהבין אותה, אז ניתן גם קצת יותר זמן לכם לפתור את השאלה. אז יאללה, שיהיה לנו בהצלחה, ניתן לכם עכשיו 7 דקות, גם לקרוא את השאלה, גם לחשוב על דרך הפתרון, בהצלחה. הוא לא מאפשר לי. או הנה, יופי, מצוין. אחד הדברים המרכזיים שיש לנו בשאלה פה זה הבנת הנקרא שלה. וכל פעם שיש שאלה מורכבת עם הבנת הנקרא מורכבת, חשוב כמה שיותר לפשט ולכתוב לעצמנו כל פעם נתון אחד. ושימו לב איך אני עושה את זה בצורה מאוד מאוד פשוטה. מספר הכבשים. מספר הכבשים אני קורא לו A, אני יכול לקרוא לזה X, אני יכול לקרוא לזה B, T, זה לא משנה, אות מסוימת. ואנחנו יודעים גם, לפי השאלה, שהתשלום הוא כפי מספר הכבשים. אז גם התשלום, עלות הכבש היא A. אז בסך הכל הסכום הכולל A כפול A זה A בריבוע. יפה. מה קורה עכשיו? הגדול לוקח 10, הקטן לוקח 10. הגדול לוקח 10, הקטן לוקח 10. וכן הלאה. בסוף הגדול לוקח 10, ולקטן לא נשאר לו לקחת 10. הפער ביניהם הוא 10, נכון? מה זה אומר? אם הפער ביניהם הוא 10, ספרת העשרות היא זוגית. נגיד 50 ו... 10, 10, 10, 10, הגדול 10 ולקטן אין 10. 50 ו... או 70 ו... 90 ו... 30 ו... 130 ו... וכן הלאה. אז זה מסקנה ראשונה. המסקנה השנייה שיש לנו, בנוסף, עד הפעם האחרונה שהקטן לוקח היתרה, הפער ביניהם הוא 10, נכון? ואז הוא לוקח את היתרה. בוא נמשיך. הוא לוקח את היתרה ולוקח מהגדול את העט. אם עלות העט הוא X והיתרה ביניהם היא פחות מ-10, היא Y, אוקיי? בוא נגדיר אותה כ-Y. אז מה יוצא לי פה? בוא נחשוב. בהתחלה היה 10 יותר לגדול, נכון? 10 יותר לגדול, אני מפחית את עלות העט, נגיד העט עולה 3 שקלים, 10 פחות 3. לקטן יש את היתרה, נגיד זה עלה 73, יש לו 3 שקלים, זה היתרה, ועוד עלות העט. אם אני מעביר אגף, יוצא, ה-X עובר אגף, ה-Y, היתרה, היא 10 פחות 2X. 10 זה מספר זוגי, ו-2X זה מספר זוגי, אז גם Y זה מספר זוגי, זה היתרה זוגית. כלומר, מה זה יתרה? היתרה, בוא נזכור, אנחנו מחפשים את A בריבוע, אני זוכר לפני כן מהעמוד הקודם שספרת העשרות היא זוגית, וספרת האחדות היא זוגית, נכון? עכשיו בוא נחשוב,
איזה מספרים אנחנו מכירים, שנעלה אותם בריבוע, ייתן לנו ספרת עשרות אי זוגית, וספרת אחדות זוגית. ויש רק שתי אפשרויות כאלה. 4 בריבוע זה 16, או 6 בריבוע זה 36. שתי האפשרויות האלה, ספרת העשרות היא אי זוגית, וספרת האחדות היא זוגית. אין לנו עוד אופציות, אתם מוזמנים לבדוק. ומה זה אומר? אם ספרת האחדות היא 6, אז מה קורה? נגיד בוא ניקח את 36. הגדול לקח 10, הקטן לקח 10. הגדול לקח עוד 10, זה כבר 30. אין עוד 10 לקטן, יש לו רק 6 לקחת. אז מה הפער ביניהם? 4 שקלים. כי הוא לקח 10 והוא לקח 6, מה שנשאר. 4 שקלים האלה, אני לוקח את שמעביר אותו מהגדול לקטן, העלות שלו הוא בדיוק חצי מ4 שקלים, כי ה2 שקלים אני מוריד 2 שקלים מהגדול, מוסיף 2 לקטן, זה בדיוק 4 שקלים בפער ביניהם. ולכן עלות העט תהיה 10 פחות עלות העט שווה ל6, 6, כאן ספרת האחדות, היתרה, ועוד x, ובהעברת אגפים פשוטה, x שווה 2. וזאת התשובה הנכונה. אז יישר כוח כל מי שכתב שהתשובה היא 2. יפה מאוד. אז מי שכתב שהתשובה היא 2, אז באמת כל הכבוד. יפה. בואו נמשיך. השאלה הבאה שלנו. יש פה שאלה מאוד מאוד, סליחה, קפץ. יש פה שאלה מאוד מעניינת, שאלה מספר 11 מאותה שנה, שבעצם השאלה לא קשורה לציור, אבל הציור עוזר לנו להבין את השאלה. וכמו שעשיתי בתרגיל הקודם, נתתי לכם לבד לקרוא את השאלה ולהבין אותה, כי חלק מההבנה של השאלה, או חלק מהיכולת שלכם לפתור את השאלה, נעוץ גם בהבנת הנקרא. גם כאן אני נותן לכם פה את הזמן לקרוא את השאלה ולהבין אותה, ומשם אנחנו נתקדם. בהצלחה. תשובות טובות. ובואו אנחנו נראה איך אנחנו עובדים על שאלה שכזאת. בעצם יש לנו פה קובייה, 2 על 2 על 2, כמו שאנחנו רואים פה למטה משמאל. אז על כל משבצת גר עכביש. סך הכל 24 עכבישים, יש פה 4, סך הכל 6, 4 צדדים למעלה ולמטה זה 6, 6 כפול 4, 24. כל עכביש דובר אמת בלבד, או דובר שקר בלבד. ויום אחד כל אחד מהם הודיע, יש לי שכן שקרן. עכשיו, אם אני שכן שקרן, נגיד אני גר פה, ואני אומר שאני שכן שקרן, אז אם אני דובר אמת, אז כולם מסביבי באמת שקרנים. נכון. אז כולם מסביבי שקרנים. אבל, מה המשמעות? אם אני אומר שאני דובר אמת, אז כל מי שמסביבי שקרן, והוא בעצמו אומר יש לי שכן שקרן, אז מה יש מסביבו? לא שקרנים. אז אנחנו מצמצמים בצורה משמעותית את כמות השקרנים שיש לנו. כי אם נגיד אני כאן דובר אמת ואני אומר יש לי שכן שקרן, אז באמת זה שכאן, זה שכאן, זה שכאן וזה שכאן יש לי 4 אנשים שאני אומר שהם שקרנים, אבל זה יוצר לי בעיה כי זה שלידו אומר יש לי שכן שקרן והוא שקרן. והוא שקרן, מה המשמעות? שכל מי שמסביבו הוא דובר אמת, אז אני בעצם שורף כאן 3, כאן 3, חוץ מהרביעי כאן, וגם כאן 3, אני שורף בעצם 12 פוטנציאלים שיכולים להיות שקרנים, והם בעצם דוברי אמת. לכן, האסטרטגיה צריכה להיות הפוכה, לחשוב מה המקסימום של דוברי שקר שיכולים להיות לי, וזאת האסטרטגיה שאני עובד עליה. איך אני עובד? אז כל שקרן שאומר יש לי שכן שקרן, כל שקרן שאומר יש לי שכן שקרן, אז מסביבו כולם דוברי אמת. למה? כי הוא בעצמו משקר. הלאה. ואם אנחנו נתבונן בכל פינה של הקובייה, אז כולם שכנים אחד של השני, אז לכל היותר יש שם שקרן אחד. אני חוזר רגע לתמונה. כאן. אם יש לי כאן אחד מהכחול אדום צהוב, כאן, איפה שהקצה, הפינה הזאת, אחד מהם הוא שקרן, אוקיי? או הכחול או האדום או הצהוב, אני עכשיו חוזר לפה. בכל פינה, כולם שכנים אחד של השני, לכל היותר יש שם שקרן אחד. למה? כי אם אני שקרן ואני אומר יש לי שכן שקרן,
מסביבי כולם דוברי אמת כי אני משקר. אז כמה פינות כאלה יש? 8 פינות. אז כמה מקסימום האפשרויות שיש לי כדי שיהיו לי כמה שיותר שקרנים? 8. 8 פינות. פינה 1, 2, 3, 4 וגם למטה 1, 2, 3, 4. בסך הכל 8 שקרנים במקסימום יכול להיות לי. יפה. וזאת התשובה הנכונה. השאלה הבאה, רגע, נשאלתי פה שאלה חשובה, כמה תרגילים יהיו במבחן. אז בדרך כלל יש בין 10 ל-12 שאלות, במבחן כזה יש. אבל זה יכול להשתנות, כלומר זו החלטה של מדיניות של מי שמכין את המבחן, הוא יכול להחליט שיהיו יותר, הוא יכול להחליט שיהיו פחות, אבל בדרך כלל זה פחות או יותר מספר השאלות שיש לנו במבחן. יאללה, נעבור לשאלה הבאה, וכמו מעכשיו אתם קוראים את השאלה ועונים עליה 5 דקות שלכם. הקלטה. אז בואו נעשה זריז את הפתרון. אז הסעיף הראשון, מספר האי-זוגיים שקטנים מ-20, אז בואו נסתכל רגע אחד, לפני שנדבר על המתחלקים בשלוש. יש לנו את 1, 3, 5 וכולי עד 19, זה בדיוק מחצית מחצית מהמספרים מ-1 עד 20, כלומר יש לנו בסך הכל 10 מספרים אי-זוגיים שקטנים מ-20, כמה מתוכם מתחלקים בשלוש? יש לנו בסך הכל 3, 9 ו-15. כי 6, 12, 18 הם זוגיים, ואני רוצה רק אי-זוגיים, יש לי רק 3. אז כמה אי-זוגיים שקטנים מ-20 והם לא מתחלקים בשלוש? 10 פחות השלוש האלה זה 7. אז בסך הכל יש לנו 7 מספרים שהם אי-זוגיים שקטנים מ-20 ולא מתחלקים בשלוש. זה בסעיף א'. מה קורה בסעיף ב'? נעשה את אותו עיקרון רק מ-200. אבל בואו נחשוב רגע אחד. אז דבר ראשון, מספר האי-זוגיים הוא 100. בדיוק אותו עיקרון לפי סעיף א', 1, 3, 5 עד 199, 100 מספרים. כמה מתוכם מתחלקים בשלוש? פה אנחנו צריכים טיפה לחשוב רגע אחד על החוקיות. 3, 9, החוקיות שאני מציע זה להסתכל על כל 30. למה על כל 30? מתחלק בשלוש, אז יש לנו סוג של חוקיות אחת ל-30. 3, 9, 15, 21, 27, 33, 39, כמו פה 3, 9 וכן הלאה. כלומר בעצם על כל 30 מספרים, 1, 2, 3, 4, 5 מספרים מתחלקים בשלוש. על כל 30 כמה אי-זוגים יש? 15. מתוכם 5 מתחלקים בשלוש. אז בואו נכתוב את זה. על כל 30 מספרים קיימים 15 אי-זוגיים, מתוכם 5 מתחלקים בשלוש, בסך הכל בין 10 ל-30 יש 10 מספרים, כן, 10 מספרים אי-זוגיים שלא מתחלקים בשלוש. בואו נמשיך. אז מה המשמעות? אז מצאנו את 1 עד 30, זה בדיוק יהיה אותו דבר גם מ-31 עד 60, מ-61 עד 90 וכן הלאה. כך שבעצם מ-1 עד 180 יש 6 פעמים 30, 6 כפול 30 זה 180, בסך הכל 60, עד כאן 10, 10, 10, 6 פעמים, 60 מספרים. מה קורה מ-181 עד 200? מה שקורה זה בדיוק מה שקורה מ-1 עד 20 שמצאנו בסעיף א'. 181 עד 200, זה בדיוק כמו 1 עד 20, 7, 60 ועוד 7, זה 67. יש אפשרויות נוספות לפתור את השאלה הזאת, יש אפשרויות לייצר פה, יש פה אפשרויות לייצר פה סוג של סדרה חשבונית, שהמספר הראשון הוא, יש פה כל מיני אפשרויות בקיצור, ולכן אפשר לפתור את זה בדרכים נוספות, אבל בגלל שזאת שאלה יחסית לא מסובכת, העדפתי לפתור את זה בדרך הזאת, למרות שאפשר לפתור את זה גם בדרכים אחרות. נעבור לשאלה הבאה. שאלה מספר 3 באותו מבחן, גם כן 4 נקודות, יחסית לא הרבה ניקוד, אבל בואו נזכור שכל ניקוד קובע. אז יאללה, שלכם, ניתן לכם את המספר דקות, ונתקדם. טוב, כן. אז עשיתי בהתחלה, רציתי לבדוק בעצם כמה קילו יש לי בסך הכל. אז עשיתי 9 כפול 10 שזה 90 קילו, נכון. ועוד 3 כפול 12, בגלל שאומרים לך שיש עוד 3 ילדים לכל אחד 12,
שביחד זה יוצא 126. מהמם. עכשיו, כל קילו זה 4. כלומר, אז אני עושה 126 כפול 4, שזה שווה 504, סליחה. נכון. עכשיו, 504 חלקי 12, 12 בגלל שחיברתי את מספר 12, כי הילדים, 12 זה מספר הילדים שלנו, נכון מאוד. וזה יוצא לי 42. יפה מאוד, שזה התשובה, פשוט מאוד. מעולה, יישר כוח איתי. וזה באמת מה שכתבתי באפשרות הראשונה. אנחנו מחשבים כמה קילוגרם יש לכל הילדים, זה 126 כמו שעשית את החישוב. לאחר מכן אנחנו מכפילים ב-4 כי כל קילו הספיק ל-4 עוגות זה 504. מספר ילדים זה 12, 9 ועוד 3. 504 חלקי 12 זה 42, יפה מאוד. אני רוצה להציע פתרון נוסף שטיפה מקצר את הדרך. הוא מצריך מאיתנו טיפה לדייק באלגברה מבחינת החישובים, אבל זה דבר שאתם יכולים להתמודד איתו בקלות. בעצם אם אני מנסה לרכז הכל בביטוי אחד, יש לנו פה 9 כפול 10 ועוד 3 כפול 12, כאן זה מספר הקילוגרמים, כפול 4 כדי לחשב כמה עוגות, לחלק ל-12. אני יכול לעשות פה צמצום. 4 ו-12 מצטמצם ב-3. 4 מצטמצם עם ה-12, גם כן, 12 זה 4 כפול 3, 4 מצטמצם, נשאר 3. דבר נוסף שאפשר לעשות פה, כאן אפשר להוציא 3, וגם כאן אפשר להוציא 3, נכון? כי יש פה 3 כפול 3 כפול 10, או 3 כפול 30. הנה, הוצאתי 3, 3 כפול 30 ו-3 כפול 12, 3 מצטמצם, כמה נשאר? 30 ועוד 12 זה 42. אז הנה גם דרך נוספת לעשות את זה בצורה קצרה יותר. נעבור לשאלה הבאה, כאשר צריך שוב לחדד שבאפשרות הזאת לא צריך לחשב כל שלב בפני עצמו, וזה מקל. שאלה הבאה, שאלה 4, שגם היא שווה 4 נקודות, הזמן שלכם. אז בואו אנחנו נראה איך אנחנו כותבים את זה בצורה מסודרת. כאשר הנתונים שיש לנו, התפוזים בפרדס הם 7,680, הם 2/5, כלומר הם שווים 40%. בפרדס צומחות 192 קלמנטינות, אז כמה פירות יש בסך הכל בפרדס? אז אם יש לנו 7,680 והם 2/5, אז אני יכול להגיע ככה ל-100%, ואני יודע כמה תפוזים, אני יודע כמה קלמנטינות, אז מה שנשאר זה האשכוליות. אז בואו נכתוב את זה בצורה מסודרת. אז מספר התפוזים בפרדס זה 7,680, הם 2/5 מכלל הפירות בפרדס, אז כדי לחשב, אז אני בעצם עושה את הפעולה הפוכה, מחלק ב-2 מכפיל ב-5, וזה יוצא 19,200, כמו שכתבתם, נכון, מצוין. אז זה הסעיף הראשון. איך אני מוצא בסעיף השני מה אחוז האשכוליות? אז אם יש לי 19,000, אז יש פה שתי אפשרויות. אפשרות האחת זה לעבוד, סליחה שאני אומר, טיפה מרובע, ולהתחיל לעשות חישובים. יש לי 19,200 בסך הכל פירות, פחות 192, פחות 7,680, ככה אני מוריד גם את הקלמנטינות וגם את, לא זוכר כבר מה זה היה, קלמנטינות ותפוזים, סליחה, וככה אני יודע כמה אשכוליות יש בפרדס, 11,328, נבדוק כמה זה מ-19,200, נכפיל ב-100, זה 59%. זאת דרך אחת, אבל יש דרך פשוטה יותר. מה הדרך הפשוטה יותר? אני יודע שיש לי אחוז תפוזים בפרדס, זה 40%, ואני יודע שהקלמנטינו זה בדיוק אחוז, כי זה 192 מ-19,200. ביחד זה 41%. אם אני מחסר, יוצא שיש לי בסך הכל 59% לטובת האשכוליות, וזה כמובן מקצר לי מאוד, ולא מצריך ממני לעשות כל מיני חישובים, ש-19,200 פחות 192, פחות 7,680, ואז מה שיוצא חלקי 19,200, ברור שזה עדיף מאשר הדרך הקודמת. נעבור לשאלה הבאה. שאלה הבאה, יש לנו שני מעגלים, בעלי רדיוס זהה. גם המעגל הזה וגם המעגל הזה רדיוס זהה, שאורכו 2, כפי שתואר בציור, ומלבן שצבוע בכתום. זה מלבן שצבוע בכתום, ושואלים אותנו איזה שטח יותר גדול. השטח של המלבן שצבוע בכתום, או השטח שצבוע בסגול. קחו את הזמן, בהצלחה. הנה, אז התחלנו את ההקלטה מחדש. אז קודם כל לגבי התשובה, אז השטח הסגול
זה שני חצי עיגול. ביחד הם מייצרים לנו שטח של עיגול שלם. כאן יש לנו פה, יש לנו חצי עיגול וחצי עיגול, ביחד הם מייצרים לנו עיגול, חצי עיגול וחצי עיגול. מצוין. אז זה קל. מה קורה עכשיו? מה השלב הבא? להבין מה השטח של העיגול, פאי r בריבוע. כולנו חייבים לדעת את זה בעל פה. r שווה 2 לפי הנתונים, זה מה שנתון. אז פאי r בריבוע נותן לנו בסך הכל 2 בריבוע זה 4 כפול פאי, שזה פאי זה 3.14, זה קצת יותר מ-12. שימו לב, אני אפילו לא מחשב את זה במחשבון כי זה פחות עקרוני, אני יודע שזה יותר מ-12. מה קורה בשטח הכתום? בשטח הכתום הצורה היא מלבן, הרוחב הוא רדיוס 2, האורך הוא רדיוס ורדיוס, קוטר, ועוד רדיוס, כלומר 3 רדיוסים. רדיוס וקוטר ביחד זה 3 רדיוסים. אורך של רדיוס זה 2, בסך הכל האורך הוא 6, והרוחב הוא 2, נכון? 6 כפול 2 זה 12. אז מה יותר גדול? 4 פאי או 12? 4 פאי, כי פאי זה יותר מ-3. 3.14 כפול 4 זה יותר מ-3. כמובן אפשר לעשות את זה במחשבון, לעשות 3.14 כפול 4 זה יוצא 12.56. זה פחות עקרוני, כמו שאתם רואים, ופחות עקרוני לדעת בדיוק כמה זה יוצא. מה שמעניין זה מה יותר גדול, והתשובה היא, השטח הצבוע בסגול הוא השטח הגדול ביותר. יפה מאוד. נעבור לשאלה הבאה. זאת תהיה השאלה האחרונה שלנו להיום, ובסוף אנחנו גם נגיד כמה מילים לגבי ערוץ היוטיוב שאנחנו עכשיו בהקמה שלו. כמו שאמרתי, בשאלות האחרונות אני משתדל לתת לכם את האפשרות לחשוב, גם לקרוא לבד את השאלה, ולא שאני אקרא אותה. כמה דקות, בהצלחה. הנה. אז ככה, אז בעצם הנתון שלנו זה למצוא מכפלה של A כפול B, שזה בין 2 ל-7 כולל 2 וכולל 7, כאשר התנאי הוא ש-A ו-B הם שלמים. הם שלמים, הם לא חייבים להיות חיוביים. בואו נתחיל באפשרויות. אם A שווה 1, אז מה האפשרויות של B? הוא יכול להיות 2, 1 כפול 2 זה 2, 3, 4, 5, 6 ו-7, 6 אפשרויות. עד כאן יש 6 אפשרויות. מה קורה אם A שווה 2? אז B יכול להיות 2, נכון? 2 כפול 2 זה 4, 2 כפול 3 זה 6. סך הכל עד כאן 8 פתרונות. למה זה חשוב? כי בעצם 8 הפתרונות הללו שיש לנו עד כאן, אני יכול לייצר אותם ב4 וריאציות שונות. למה? אני יכול, במקרה שהראיתי קודם, אני יכול להחליף את A ו-B, כלומר, A שווה 1 ואז B שווה 2, 3, 4, 5, 6, 7, אפשר לעשות גם הפוך. B שווה 1 ו-A שווה 2, 3, 4, 5, 6, 7. זאת אופציה שנייה. אופציה שלישית זה שליליים לפי המקרה הראשון, והאופציה הרביעית זה שליליים לפי המקרה השני. זה בסך הכל כמה אפשרויות יש. הראיתי במקרה הראשון 8, 4 החלפות, 32. מה? יש פה בעיה. כי אם A שווה 2 ו-B שווה 2, ו-A שווה מינוס 2 ו-B שווה מינוס 2, אין להם החלפות. כי A שווה 2, B שווה 2, ואני מחליף. B שווה 2 ו-A שווה 2 זה אותו דבר. המקרים 2, 2 ומינוס 2, מינוס 2, אי אפשר לייצר להם החלפה. ולכן אין לי פה כפל, אין לי פה החלפה ואני יכול להכפיל אותם בפתרונות. כלומר, נופלים לי שתי פתרונות. 2, 2 לא מייצר החלפה, ומינוס 2, מינוס 2 לא מייצר החלפה. מתוך 32 הפתרונות אני מוריד שתי פתרונות, ואני נשאר בסך הכל ב30 זוגות שמקיימים את השוויון. אנחנו נעצור כאן. אני רק אומר משפט אחד חשוב שתכירו. אנחנו בעזרת השם ביום חמישי הקרוב, אנחנו מעלים ערוץ יוטיוב, עם כל השיעורים שהיו לנו, מפגשי הכנה שהיו לנו מהמפגש הראשון ועד עכשיו, ובעצם כל מפגש שאנחנו עושים כאן ביחד יעלה מיד לאחר מכן לערוץ היוטיוב. שיהיה לנו בהצלחה. להתראות.